שלום וערב טוב ליונה שיף מילר, חוקר בארגון NGO מוניטור. שלום, ערב טוב. שמעת את הדברים של עמיחי לוריה, הוא למעשה אומר, לא כצעקתה, והארגון שלכם למעשה חושף את אותם ארגונים רדיקליים הפועלים בעיקר באירופה להכפיש את ישראל. עד כמה למעשה השפעה באה מאותם ארגונים? האם יש להם באמת משקל משמעותי בהחלטה של החרמות, או שזה בא גם מאירופה עצמה, מהאיחוד האירופאי עצמו? אז אני חושב שצריכים לשלב בין הדברים, כי ישנם ארגונים רבים באירופה שהם ממומנים גם על ידי האיחוד האירופי וגם על ידי מדינות אירופאיות עצמאיות, שנוטלים חלק כעת בקמפיין הזה להוביל את סימון המוצרים, ולכן אנחנו רואים פה סוג של מעגל חוזר שהאיחוד האירופי מממן ארגונים, הארגונים קוראים לסימון מוצרים, ובסוף האיחוד האירופי מאמץ את ההמלצות הללו. ואני חושב מה שמאוד חשוב להדגיש בנושא הזה, אתם הזכרתם את זה ברעיון הקודם, סוגיית השלבים. ב-2012 קואליציה רחבה של ארגונים נוצריים באירופה מפרסמים דוח, ובסוף הדוח הם ממליצים לאיחוד האירופי לנקוט במספר צעדים, והצד הראשון שמדברים עליו זה באמת סימון מוצרים, ומשם הם אומרים אנחנו נתחיל בסימון מוצרים, ובסופו של דבר אנחנו נגיע גם לחרמות, חרם כללי על כל מה שקורה ביהודה ושומרון. זה רק סימון מוצרים, או גם ממליצים לצרכן להחרים את אותו מוצר שיהיה על המדף? אז מדברים בשלב הראשוני, מדברים על כך שיתחילו לסמן, ואחר כך הארגונים אומרים, בשלבים היותר מתקדמים אנחנו נגיע גם לחרמות. כלומר, מבחינתם מדובר בשלב א', בתוכנית רחבה וארוכה יותר. ומה שחשוב מאוד להזכיר בהקשר הזה של השלבים גם זה שהרבה מהארגונים האלה, שהיום מדברים על כך שהם רוצים שאיחוד אירופי יסמן מוצרים ואחר כך יחרים מוצרים יהודה ושומרון, מממנים ארגונים שלא נעצרים בקו ירוק, אלא מדברים על זכות השיבה, מדברים על חיסולה של מדינה יהודית כמדינה יהודית וציונית, ארגונים כמו זוכות, ארגונים כמו המרכז לאינפורמציה אלטרנטיבית, שמדובר בארגונים שבהחלט קוראים... שמקומם איפה? בארץ או באירופה? אותם ארגונים שהזכרת. ארגון זוכות הוא ארגון ישראלי, והארגון השני, המרכז למידע אלטרנטיבי, הוא באמת ארגון שנמצא כאן גם, יש פה גם ישראלים, גם פלסטינים פועלים ביחד, ומדובר בשני ארגונים שבהחלט קוראים לחיסולה של מדינה יהודית כמדינה יהודית, מדברים בעד זכות השיבה, מדברים על כך שצריכים לבטל את האופי הציוני של המדינה, ולכן כל ארגון שמממן זוכות, מממן את ארגונה של המידע האלטרנטיבי, מדובר בעצם בארגונים שפועלים לחיסולה של מדינה יהודית. גם אם היום מדברים על סימון מוצרים, ברור שלא זו הכוונה הסופית שלהם, הם מתכוונים ללכת הרבה יותר רחוק עם זה. כן. טוב, אנחנו נמשיך לעקוב בעניין הזה. יונה שיף מילר, חוקר בארגון NGO מוניטור. תודה רבה לך על הדברים. תודה לך.